שלי. ועכשיו הגענו לעוגת השוקולד המיתולוגית של בלה, שאפרת כל כך אוהבת, נכון? איך הגעת למתכון הזה, בלה? קודם כל, קיבלתי מתנה ספר מתכונים. אוקיי. וזה היה מתכון, לא זוכרת מי קיבלתי אותו. כל מה שאת זוכרת שזה שלוש פעמים בשבוע, אחרי ארוחת צהריים היא הייתה הופעת העוגה הזאת, והזיכרון הכי חזק לי זה שהעוגה יוצאת מהתנור, אנחנו שלושה ילדים עליה, מפרקים את כל התבנית והיא צועקת תוך כדי. תיחם לכם הבטן, תיחם לכם הבטן. כי זה מצג חם כאילו. כן, מצג חם. לא כואב את הבטן. איזה כואב את הבטן. הכל בסדר. הכל בסדר, שלוש פעמים בשבוע, לא? כן. זהו. אז איך אנחנו מתחילים? שוקולד? שוקולד, קקאו. שתי כפות קקאו, נכון? שתי כפות קקאו, וכף שטוחה נס קפה. ונס קפה. אם יש קפה מגורן, גם טוב, אבל ממש להקפיד שתהיה כף שטוחה. אוקיי, חימה כמה שמים? 100 גרם חימה. 100 גרם חימה. אז בוא נגיד שיש לנו פה 250, אז זה חצי חבילה בערך. אני משתמש בממרח חימה איכותי, ללא מלח. שמאוד מתאים לאפייה. מלה, מה את עושה בחיים? לא שאלתי אותך בתחילת התוכנית. אפרת השתלטה פה על ה... נתחיל בהיסטוריה שלי. נתחיל בהיסטוריה. יש לנו זמן. קודם כל למדתי חינוך גופני. אני מורה לחינוך גופני, כן. מה, עם משרוקית וסטופר? לא, לא בלי משרוקית. הייתי מאוד יסודית. וסטופר? סטופר, כן, ריצות. אל תצחק בניסטופר. אני לא צוחק. אני ספורטאית ואני גם מתעמלת טובה. לא, זה מלחיץ עכשיו. וזהו, ואז ילדתי את הבת הקטנה שלי, קטנת. אוקיי. והחלטתי שאני, זהו, אני צריכה להיות אמא משקיענית, והחלטתי שאני יוצאת לחופשת לידה. אבל, ואני פתח משרד, ואני רואה חשבון. אוקיי. ומן הסתם קצת השתעממתי בבית הזה, ומדי אמרו לי, בואי, תעזרי לי קצת, תעזרי לי קצת. לא חזרתי להורה, התחלתי לעבוד איתו. אז אני גם מנהלת את המשרד וגם את המשפחה. יפה. ואת כולכם. וכרגע גם אותך. ואת מנהלת אותי גם, השוקולד שלי מומס. ועכשיו אתה מומס וביצים. כמה ביצים אנחנו צריכים להפריד? חמש. חמש. חלמונים אתה מוסיף. לשוקולד? לשוקולד. עם זה, נכון? מקציף אותם? כן, כן, מקציף אותם. את החלבונים אנחנו מקציפים. תוסיף, גם אחרי שאתה מכניס את החלבונים, תוסיף את הרום. אוקיי. מקציפה את החלבונים על מהירות גבוהה. אחלה. אתה יכול לחמם תנור, 160, לא יותר מ-160. לא יותר מ-160, זו עוגה שצריכה לטפוח. אני מחמם תנור ב-160 מעלות, והוא מתחמם... 160 מעלות. תוך 3.5 דקות. חם, בדיוק. אז הקמח בא בסוף. קמח תמיד בסוף. אוקיי. תמיד בסוף. הגענו לשלב הסופי. מה שכן, כשאתם מערבבים, להקפיץ שלא נשאר... מי זה אתם? אני לא מערבב כלום. הם שמסתכלים עלינו. לא, אתה הבנתי שאתה כבר לא באפייה. אתם. אתה רק מבשל. מבשל. אתה מזמין אותי. מזמין אותך. ואני אוכל לך עוגה. בדיוק. דייט. אבל גם דוד משתתף בנו. לא, איך דוד? מה הכנסת דוד? זה אני ואת אמרנו. לא, אמרנו גם דוד. מה אני צריך רואה חשבון בארוחה רומנטית? חמישים דקות, 160 מעלות. יש לכם זמן לשאלון שלנו לרגע? איזה שאלון? ככה, אנחנו שאלנו את אפרת כמה שאלות, ואני רוצה לדעת אם את מכירה אותה. אז מה תמיד תמצאי אצל אפרת במקרר? בשר. פחות. מה, להגיד? עוד ניסיון, עוד ניסיון, עוד ניסיון. פותחת את המקרר, דבר ראשון, מה את רואה אצלי? על המ... באמצע. באמצע. אה, אפרת, אני לא בודקת לך את המקרר, אני לא רוצה להיות... חמאה! חמאה! אה, חמאה! לא! זה אובייס. במה אפרת לעולם לא תיגע? באיזה מאכל? לחם. מה? פיתה. אוכלים את זה בתוך פיתה? מה אני שונאת? שזה נורא מוזר שאת שונאת את זה. פלאפל? למה את שונאת פלאפל? מה נקודת החולשה שלה באוכל? מה היא הכי אוהבת לאכול? אוף בגלויים. יפה! כל הכבוד. כל הכבוד. בוא נעצת מזה, הייתי בטוח שהולך להיות פה קריסה.
קצת מזה מאוד מאוד יפה. אבל זה קרוב, להגיד לחם שאני לא אוכלת לחם, זה נכון, לא כל אוהבת לחם. די, לא אוהבת לחם. אז ככה, עוד שנייה ההוגה שלנו מוכנה, ועוד רגע תהיה טעימה עיוורת בין ההוגה שאנחנו עשינו, ההוגה של אמא בלה, אפרת בוא אלינו, ואנחנו חוזרים. אפרת, את מוכנה? כן. יש את ההוגת שוקולד שלנו, ההוגת שוקולד שבלה הכינה. כיסוי עיניים, גם יש. אוקיי. אנחנו רציניים. זה הולך להיות מבחן מאוד קשה. אתם לא אמרתם שזה הולך להיות. זה קורה. אפשר להתקרב לפה. בלה במתח. אז ככה. בואי נתחיל. רגע, זו הוגה שעשיתם לפי המתכון של אמא בלה? לפי המתכון שלה. וואה. זה קצת מלחיץ. בגדול. הוגה ראשונה. טעם. אוקיי. אוקיי? אני בספק רב עם זוגה של אמא שלי. חכי, בואי נראה. קם לו... בואי נראה. בואי נראה. איך ידבר? בטוח התואר. עובד על הנפשי. בטוח התואר. 100% טעות. עם ההוגה הראשונה של אמא שלי, אז משהו מאוד מאוד גרוע קרה בדרך כלל השרון לאולפן. כל הכבוד! ניסינו להתחכם, אפינו את זה בקטנות וגם... יפה מאוד, כל הכבוד. אני רוצה עוד. ברור, ברור, אני גם רוצה עוד מההוגה של אמא שלך. וואו. זהו, עכשיו הקול שלך, רגע, לפני הביס, תביא חיבוק ונשיקה, סיימנו, די. תודה רבה רבה, בלה, תודה רבה. היה כיף איתך. במדיעתי. ועכשיו באותה איזו תודה. כן. בהזדמנות הזאת, מילה טובה לאימא. וואו. מול כל הצופים. אחת? לבחור מילה אחת? לא, יותר, יותר, יותר. אני מאחלת לכולם שתהיה אימא שתמיד, תמיד, תמיד רוצה לעזור כמו אימא שלי. איזה כיף. ותמיד תמיד רוצה לפתור בעיות, ותמיד מצליחה לפתור את הבעיות. ואני הייתי עד לזה שהיא באה לבייביסיטר עם קציצות עוף שאני בעצמי אכלתי אותה בסוף. ערוץ האוכל, היכנסו לאתר goodist.tv.